את האחווה של תנועת העולם הזה כוח חדש, שהייתה בדרכה לכפר קלנסאווה, מקום בו הראו התפרעויות על רקע יחסים יהודיים ערביים, נעצרה בצומת כביש בית ליד ושער אפרים על ידי מחסום של המשטרה. חבר הכנסת אורי אבנרי וחבריו הודיעו שבדעתם לצעוד ברגל אל הכפרים הערביים. מפקד המשטרה במקום הורה לאנשי השיירה לחזור כלעומת שבאו. מי שסרבו ונתיישבו על הכביש, החלו השוטרים לפנותם בכוח. חבר הכנסת אורי אבנרי קבל לאחר מכן על הפרת חסינותו הפרלמנטרית ומעצר 16 איש על ידי המשטרה. הכנסת בירושלים נערכה הפגנה שקטה של חטיבת הסטודנטים חברי תנועת העולם הזה כוח חדש במחאה על שינוי תקנון הכנסת שבא להגביל זכותן של סיעות קטנות להעלות שאילתות בפני הכנסת. חבר הכנסת אורי אבנרי הגיע למקום ההתקהלות כדי לשאת דברים קצרים בפני המפגינים שקיבלו רישיון לשם כך מן המשטרה. במדרכה ממול התרכז קהל קטן של סקרנים שהשמיע קריאות גנאי כלפי משתתפי ההפגנה.